אני יוסי סוכרי, סופר מחבר חמישה ספרים. זכיתי להם בפרסים נחשבים לשמחתי הרבה. הספר הזה, בנגזי ברגן בלזן, שאנחנו נדבר עליו, הוא הרומן הראשון בעולם על שואת יהודי לוב. הסיפור מגולל את קורותיהם של יהודי לוב במסגרת מלחמת העולם השנייה, ואת השואה המז'ורית שהם עברו, ומסרטט באופן מפורט ועמוק כיצד הם נלקחו על ידי הנאצים ממדבר סהרה הלוהט למחנה הריכוז המושלג ברגן בלזן בלב גרמניה.